האזור צריך ויכול להשתחרר מעוני, הוא גם חייב להשתחרר מהסכסוכים שבין העמים. גבירותיי ורבותיי, ההיסטוריה איבדה את סבלנותה. היא מתנהלת בקצב דוהר. או שנדהר איתה, או שהיא תדהר בלעדינו. יש כאלה אומרים שצריך לחכות עד שוך השערה, אבל איש לא יודע מתי היא תיפסק. המרחב הרלוונטי שלנו נמצא בתהליכי שינוי עמוקים, יכול להיות מהירים מאוד, יכול להיות איטיים יותר, כי הזירה האזורית עדיין עמוסה במגמות סותרות. מצד אחד, חתרנותה של איראן ומאמציה להגיע לנשק גרעיני. הטרור בלע את לבנון, המהומות עיררו את תימן, הפילוג קורע את סודן, המהפך בתוניסיה, הפגנות בקהיר. אל נחשוב שרק השמרנות והפנאטיות יכולים לנצח. האירועים הדרמטיים של העת האחרונה מעלים את הצורך לשחרר את סדר היום שלנו מהסכסוך הישראלי-פלסטיני ובהקדם. כי הסכסוך מנוצל לרעת כל הצדדים, גם הצד הערבי, גם הצד שלנו. ישראל חייבת לשמור על כוחה מול כל אויב הקם מולה, אבל בו בזמן להושיט את ידה לשלום לכל גורם המוכן לפיוס. תהליך השלום מתנהל בצלתיים בגלל החשדנות שבין הצדדים, אבל גם החשדנות איננה כלל ברזל. ראינו כבר בעבר שהפלסטינאים למשל היו פתוחים שממשלת ימין בישראל לעולם לא תסכים לפתרון של שתי מדינות. הם טעו. בישראל חשבנו שהפלסטינאים יעמדו לעד על זכות השיבה של 5 מיליון פליטים. אנחנו טעינו. עובדה היא שהתגברנו על חילוקי דעות עם מצרים, עם ירדן, ואפילו באופן חלקי עם הפלסטינאים. מסע ומתן הוא תהליך שבראשיתו כל צד מנסה להשיג את המקסימום, אבל בהמשכו שני הצדדים מבינים שיש להיפרד מעמדות הפתיחה המוצהרות ולהגיע לעמדות סיום מעשיות. אנו יודעים שלצד עמדות הפתיחה המוצהרות מסתמנת הסכמה אילמת במספר נושאים מרכזיים. שתי מדינות לשני עמים, מדינה יהודית ששמה ישראל, מדינה ערבית ששמה פלסטין. שתי המדינות תחיינה בביטחון, זו לצד זו, בשכנות טובה, במאבק נגד הטרור, והדבר שיאפשר למדינה הפלסטינאית גם להיות מפורזת. מוסכם שהשלום יביא קץ מוחלט לסכסוך ויפתח אשנב ואולי שער לפעולה אזורית. גודל השטח יאפשר את הקמתה של מדינה פלסטינאית, וגבולות מוסכמים וברי הגנה יאפשרו ביטחון לישראל. גמר הסכסוך יאפשר כלכלה אזורית וגלובלית. הפלסטינאים יוכלו ליהנות מכלכלה צומחת גלובלית. ישראל תהנה מיחסים חוצי גבולות, כנהוג בעולמנו. שלום יביא תנופה תיירותית, פתיחות של מפעלים מודרניים ומיזמים משותפים בתחום האנרגיה, המים, שימור הסביבה, סחר חופשי, למעשה בכל תחומי החיים. אני פונה בעצם לשכנינו הפלסטינאים ואומר להם, בואו נלך ביחד לפשרה. פשרה העשויה לשמש דגם לכל מה שמתרחש, לכל מי שמחפש מענה אמיתי לדור צעיר הצודק בתביעותיו. תקימו אתם מדינה פלסטינאית, אבל מדינה פלסטינאית דמוקרטית מושתתת על מדע וטכנולוגיה. בישראל עמדנו שאין סתירה בין מדע לבין אמונה, לבין דת. המדע יכול להתמודד
עם העוני הפיזי, כפי שהאמונה יכולה להתמודד עם העוני הרוחני.
I am turning to our Palestinian neighbors and I'm saying to them, come, let us compromise. Let us reach a compromise that can serve as a model for everything that is occurring for all those who are seeking a true response for the younger generation whose demands are justified. Establish for yourselves a Palestinian state, but let it be a democratic state based on science and technology. And in Israel we have learned that there is no contradiction between science and religion. Science can contend with physical poverty just as faith can contend with spiritual poverty.